בני ישראל יקרים, איזה מתנות יש בעולם הזה. בוא העולם משתבח שמו לעד, שאוהב אותנו, צריכים רק ללמוד להגיד לו תודה. להלל אותו, לשבח אותו. התהילים זה כולו תהילות ושתפחות. וגם אדם בעצמו, כל הזמן להגיד תודה. להלל את השם, שבח את השם. שמי שמשבח את השם, מעלה את השם, הנפש שלו נקשרת וממש מתחברת עם עולם בשמיים. עולם שקוראים לו תהילה, ושם בעולם הזה כבר רואים מה חסר לך, בלי להתפלל, בלי לבקש, מתחילים לשלוח לו שפע וישועות. כל הזמן אמרתי תודה ונושעתי. כשאנשים אומרים תודה ונושעים, פשוט רק להודות. לפעד שאם אדם לוקח דבר מסוים שחסר לו, או קשה לו, או לא הולך לו, ומודה לו בפרטיות על זה, תודה לך בעולם. ככה, מה שהרי אתה אוהב אותי, ואם החלטת שככה יהיה לי, ודאי זה טובתי, תודה לך. אז כל שכן שאדם זוכה, מודה לשם על הפרטיות, ואז הוא עומד, אתה רוצה לפעול ישועה? משהו חסר לך? תגיד עליו חצי שעה תודה. אבל לא סתם תודה, תודה. תודה, הרי אתה אוהב אותי, תודה שהיום אדם הקפת לי את זה, ודאי לטובתי, אני מודה לך. ואני רק מבקש ממך דבר אחד, שאני אגיד לך תודה מכל הלב. יהיה רצון שכולם יזכו להגיד תמיד תודה, לשם מכל הלב, אמן.